והיום אני שמח לארח באולפן את הרב אהרון שטרית. שלום אהרון. שלום, מה שלומך? ברוך השם. אהרון הוא חבר טוב שלי. היום הוא ראש של ארגון איה, שזה ארגון לקירוב לפי תורת רבנו נחמן. ואהרון, אתה מארגן כבר הרבה שנים נסיעות לאומן, נכון? הרבה מאוד אנשים, בעיקר בראש השנה. אני לא הייתי באומן, אני לא יודע מה זה. תגיד, מה מושך את האנשים להגיע לשם? אני אגיד לך, מה שאנשים בהתחלה הרבה הם מחפשים ישוע. כי מפורסם מאוד ההבטחה של רבי נחמן, שהוא אמר, מי שבא על קברו ואומר תיקון הכללי ומתפלל ומבקש, אז אני אעשה כל מה שצריך לפעול עם הקדוש ברוך הוא כדי שהוא להוציא אותו מהגיהינום. וזה דווקא בראש השנה, לא? ההבטחה זה דווקא בראש השנה? ההבטחה היא לא קשורה לראש השנה, זה יכול להיות כל השנה, אבל כן הוא אמר שבראש השנה הוא יכול לפעול דברים שהוא לא יכול לפעול כל השנה. אז זה הרבה יותר חזק, הרבה יותר גדול, מי שבא אצלו בראש השנה. גם בגלל שאנחנו מבינים שברוב עם הדרת מלך, אז יותר אנשים, יותר כוח שמה בשביל התפילות, וידוע שהזמן הזה הוא עת רצון גדול. אז אתה אומר שבהתחלה באים בשביל הישועה, אבל מה אחר כך? כן, אז בהתחלה באים בשביל הישועה, ואחר כך השאלה אם חוזרים. אז ברוך השם אנשים חוזרים, למה? כי הרבה מקבלים את הישועה, והרבה אם לא מקבלים את הישועה בשנה הבאה, אז הם מקבלים דברים אחרים, מתנות אחרות, והם מבינים, הם עושים קשר בין השנה שלהם, ההשתבחות בכל מיני דברים בחיים, בתחומים שלהם, עם הנסיעה הזאת, אז הם מבינים שכדאי להם לחזור. זה כמו מעיין. אדם הוא נכנס למעיין, הוא מקבל מים קרים, והוא מקבל משהו מיוחד, אז הוא רוצה לחזור. אבל הישועות, יש הרבה ישועות. יש הישועות ידועות שאדם אין לו ילדים, הוא לא מתחתן הרבה שנים, אין לו שלום בית, קשה לו שנים פרנסה וכל מיני עצות וכל מיני מטפלים וכל מיני דברים, כל מיני רבנים, עכשיו פתאום הוא שומע ההבטחה הזאת, פתאום מישהו אומר לו, אני קיבלתי ישועה באומן, ואז הוא נוסע. ומה שהולך גם עם הישועה זה מה שהוא חווה שם, ההרגשה שלו שם באומן. בוא נגיד שהנסיעה היא קשה, בשנים האחרונות היא עוד יותר קשה אפילו, אבל זה נכון שמיד שמגיעים לשם, אחרי כמה דקות, שוכחים את הכל. למה? כי זה עולם חדש. למה עולם חדש? כי באמת כולם אומרים את זה שזה טעם של גאולה. פתאום כולם שמחים, פתאום כל מיני אנשים אנחנו לא רגילים לראות שהם יכולים להיות ביחד, אחד עורך דין, אחד שיש לו קעקועים, כן, כולם ביחד, אוכלים ביחד ושמחים ביחד, מתפללים, מתחזקים, גם הרמה של התלהבות והתחזקות ושל התפילות. אתה מגיע ערב ראש השנה מול הציון, ואתה מרגיש כוח כזה אי אפשר להשוות את זה עם מקום אחר. רק צריך לבדוק את זה במקום, אז כן, הם מבינים שהיה הבטחה, אבל יש מישהו שיש לו גב להגיד את זה, אבל גם מתי שהוא מגיע לשם, למרות שזה מקום שאף אחד לא רוצה ללכת בדרך כלל. מי רוצה ללכת לאוקראינה, מי רוצה ללכת למקומות כאלו רחוקים. זה לא מושך אף אחד הדבר הזה, אבל מתי שאדם מגיע לשם, זה באמת מאוד, מאוד, מאוד חזק. אז איזה סוג אנשים מגיעים? אז באמת, אני מארגן כבר 15 שנה, וכל שנה זה בערך 400 איש, ובאמת קיבלתי כל מיני אנשים, כל מיני סוג של אנשים, גם אני אגיד לך גויים. גם אנשים, כן, גם אחד שהוא היה זמר בצרפת, הוא עוד זמר, מאוד מפורסם, שיום אחד הוא התקשר אליי והוא אמר לי, אני רוצה לעבור, הוא אמר לי, השם שלו רגיל, לא השם שלו של זמר. ואני הכנתי הכל, הסברתי לו הכל, שהוא יגיע, ובאמת, טוב, דיברנו ובדקתי וראיתי שבאמת הוא לא יהודי, אני לא מסרב, זאת אומרת,
אנחנו יודעים ממיתרו שאם יש בן אדם שהוא מתעניין, הוא רוצה להתקרב, אז פתחנו, הוא הגיע לשם, ובאמת זה עשה, כולם ראו את הבן אדם, והוא התחיל לדבר על רבי נחמן, הוא אמר שבאמת הוא, פעם ארגנו שיעור, כי אני אמרתי, טוב, אם זמר כזה הוא מגיע לשם, אני אגיד את זה לאנשים, הם יגיעו ונעשה שיעור עוד יותר גדול, לחזק את כולם. אז בשיעור שאלו אותו, איך תעשה עכשיו? אתה מגיע לאומן, מתחזק, רבי נחמן וזה, עכשיו אתה צריך לחזור ולהיות זמר. זה לא כל כך... הוא אומר, בינתיים אני לא יודע מה רצון השם ומה רבנו רוצה ממני. ככה הוא ענה. אז להגיד לך שבאמת יש שם באומן, כל עם ישראל מגיע, כל עם ישראל בגלויות, זאת אומרת מארצות הברית, מקנדה, מצרפת, מכל מקומות. יש כל מיני מגזרים גם, כל מיני דתות, כל מיני קבוצות בדת. יש בכנסת שלמה של חב"ד, בכנסת של תימנים, כל מיני אנשים. והאדם הוא הולך לשם ובכל כמה ימים הוא יכול לראות את כל עם ישראל בקטן. זה כמו עם ישראל בקטן, וכל אחד יש לו הבית שלו, והוא שומר עם המנהגים שלו. אבל זה נכון שזה אנשים שיש להם מנהגים חב"ד, אבל הם התקרבו לרבי נחמן. זאת אומרת, הם ממשיכים להיות חב"ד, אבל עם הדבר הזה שהם מאמינים בהבטחה של רבי נחמן, כמו שאנחנו יודעים שיש הרבה אנשים ששלחו הבנים שלהם לפני גיל 7, כי יש הבטחה, רבי נחמן אמר, מי ששולח לי הבן שלו, אז אני אעשה שהוא יהיה שמור, עד החתונה. ואני מכיר הרבה אנשים שהם ממש לא ברסלב, ושלחו את הבן שלהם. כמו שיש היום הרבה אנשים שאומרים תיקון הכללי, וזה ידוע היום שהתיקון הכללי הוא דבר שהוא בינלאומי, כולם קיבלו את זה כמו רפואה גדולה, כמו תיקון גדול. וזה באמת, זה כל ההצלחה של אומן, והדבר הזה שרבי נחמן אומר שראש השנה זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לי. הוא אומר שאני יודע לעשות ראש השנה. מאוד, מאוד מעניין הדיבור הזה. אני יודע לעשות ראש השנה. אז כנראה שגם הנסיעה, גם כל מיני מגזרים של אנשים, גם השמחה שם, זה כמו עכשיו אחד שהוא שף, טבח גדול, שאומר לנו, אני יודע, ראש השנה, אני יודע לעשות את זה, תבואו אליי. תבואו אליי. כן. ואיך אנשים חוזרים? עם איזה תחושות, איזה סיפורים, מה הם מספרים על החוויות שלהם? הרבה פעמים יש מפגש. המפגש הזה, יש כאלו שמגיעים מיד על הציון, מתחילים לבכות. וזה תשובה גדולה, וזה בחיות, וזה תפילות, וזה ממש מרגש אותם מאוד חזק. כמו בן אדם שהוא פעם ראשונה מגיע לכותל, או הוא מרגיש משהו מאוד מאוד חזק, וזה נהיה, זה עוזר לו כאילו לתשובה. בזמנים כאלו שאנחנו חייבים, ככה זה כמה ימים לפני יום הדין. ויש אנשים שזה בחזור. יש אנשים ששם לא מרגישים כל כך. לא מתחברים. טוב, זה בסדר, הכל נחמד וזה, ויש לי חבר פעם אחד, הרבה שנים ניסיתי לשכנע אותו, הוא לא רצה, הוא הגיע לשם, ואז הוא חזר, אמר לי, טוב, הכל בסדר. ואחרי קצת זמן, אולי חודשיים, פתאום הוא מגיע אליי, הוא אומר לי, תשמע, נפל האסימון, זהו, אני מרגיש דברים, התחלתי ללמוד ליקוטי מוהר"ן, אז זה תלוי בבן אדם, אבל זה נכון, בגלל האסיפה של אנשים, אז יש הרבה, יש העניין רוחני, שזה המפגש עם הצדיק, עם הקבר של רבי נחמן, ויש גם העניין שהוא יותר של החוויה, של השמחה. יש אנשים כל הזמן אומרים להם, אנחנו מתעסקים עם אנשים שהם מסורתיים, אז הם לא לומדים כל היום וכל יום. פעם הם עושים שבת, הם עושים מצוות, אבל כל הזמן אומרים להם גאולה, גאולה. אז הם מגיעים לשם והם תואמים קצת מהגאולה, כי באמת זה התעלות גדולה. אנשים מרגישים דברים מאוד חזקים, והשמחה. זה לא סתם שרבי נחמן הוא מדגיש שהשמחה זה חשוב שם, באמת זה מהבוקר עד הערב, כולם עם חיוכים, כמעט לא יושנים, כי הבן אדם הוא כל כך עם כוחות רוחניים שלא יושן, אבל לא חשוב, הם לא מרגישים שום עייפות שם. ואין אנשים שבאים שם רק בשביל
רק בשביל הפן, רק בשביל החוויה. זאת אומרת, אני שואל, בתור בן אדם שרוצה באמת, כמו שאתה אומר, לבוא לחוות, אני רוצה את הרוחני. אין הסחות דעת של כל נקרא לזה במירכאות, פסטיבל הזה? רבי נחמן אומר שלא צריך לקרוא יצרה כבר יצרה, צריך להגיד שהוא קוראים לו כוח המדמה. אז באמת, אנשים שרוצים להתקרב, אנשים כמונו שרוצים להתקדש, אז יש לנו יצרה, יש לנו כוח המדמה, והמדמה הוא עובד איתנו. זאת אומרת שהוא אומר לנו, וואו, מה, יש חוויה ללכת, לעשות ככה וככה וככה, למה לא? אז זה נכון שאפשר להיות ש... אתה אומר, זה כוח מניע אולי. כן, זה גורר את האנשים להגיע. מלא לשמה, זאת אומרת, זה לא שלא לשמה. בן אדם שהוא רוצה ממש פיור לבלות. הוא ילך ללס וגאס, הוא לא ילך לאומן. כן, הוא לא ילך ל... יש כל הזמן צד אחד. אני לא מאמין שאנשים הולכים סתם שם. אולי הכוונות שלהם הם לא 100%, הם יודעים שיש כל מיני דברים שהם אוכלים טוב, הם עם חברים, וכל מיני דברים ש... בוא נגיד שגם הצדיק בהזמנה שלו הוא משתמש בדברים האלו עם אנשים כדי למשוך אותם. אני שמעתי מהבן שלי, הבן שלי היה לפני כמה שנים. הוא אמר לי שיש שם חסד מאוד מאוד גדול. כן. הוא אמר שאתה הולך, הוא אמר יותר ברחוב, אנשים מזמינים אותך לאכול ומכניסים אותך, וכאילו אתה יכול להגיע בלי כלום, הם גם הגיעו בלי כלום, אם אני זוכר, נכון? נכון. ופשוט אתה מסודר לאורך כל הדרך. נכון, נכון. קרה לי שנה ראשונה שנסעתי לשם, חבר אמר לי, אני אסדר לך הכל. והגעתי לשם, לא היה שום סידור. וברוך השם, בגלל שזה השנה הראשונה, זה עשה שכל הזמן מסתיימת התפילה, מישהו בא אליי, תבוא, אני אקח אותך לפה, ובמחרת לשם. אז עשיתי ממש סיבוב של כל אומן, בזכות זה שזה לא היה מסודר, וכולם באמת הזמינו. אפשר להגיד שזה בכל ההילולות, ברוך השם, לא רק באומן. אבל באמת, שם אנחנו רואים דברים מאוד מיוחדים. רואים את שיינר, שהוא אדם מארצות הברית, שהוא התחיל שם, יש סיפור מאוד מיוחד, שהוא הגיע עם כמה חברים, הוא לא היה ממש ברסלב, הוא הגיע לשם לאומן, והוא לקח וילה בשבילו והחברים. והגיעו אליו ערב ראש השנה אנשים, לא, בראש השנה, דפקו בדלת ואמרו, יש לכם אוכל? והוא לא הבין, אנשים אין להם אוכל פה? כמה אתם? אז הוא תבוא לציון, ניקח אותך. היה הרבה אנשים שם בציון שהיו קצת, הוא לקח את כולם, הוא הזמין אותם, והם עשו ראש השנה אצלו, וככה התחיל שכל שנה זה הלך וגדל, והיום יש לו מקום שם, הוא קנה $1,000,000 מקום שם באמצע פושקינה, שהרחוב העיקרי שם, וכל לילה זה 10,000 אנשים שאוכלים. 10,000 אנשים. מדהים. מתי אתה לוקח אותי? אני באתי במיוחד, זו המטרה הראשונה שלי. זו המטרה הראשונה שלי. אמרתי, יש התוכנית ויש את אסף, אבל המשימה הכי גדולה זה שאתה תהיה, כי באמת, אם יש בן אדם אחד שיכול לשנות, זה לא רק הישועה הכי גדולה, באמת זה שאנחנו משתנים, ואנחנו... היצר הרע הוא עובד עלינו, שהוא נותן לנו לחשוב שאנחנו כבר הגענו לרמה מסוימת, לומדים, גמרא, מסודרים, ילדים, הכל בסדר, סמינרים, ישיבות, וזה נראה ש... זהו, אני מסודר. אבל אדם הוא לא רואה שהוא באמת... להתקדם. חכה רגע עד 120 שתגיע למעלה, יגידו לך, באמת, אתה יכול להיות את ההוא. אז אתה תגיד לי עכשיו מה, רק אימון ראש השנה? טוב. לא רק, אבל גם. עד עכשיו, אם יש משהו אחר, בסדר גמור, אבל עד עכשיו רואים שזה פועל. ואני, ברוך השם, כבר יותר מ-20 שנה נוסע, וזה לא כל הזמן עליות. כי גם צריך שלפעמים כדי לעלות, רבי נחמן מסביר שהירידה זה לצורך עלייה. אבל אם יש לנו, גם צריך להגיד שאי אפשר לא לדבר על רבי נחמן והעצות שלו והספרים שלו, כי זה הולך ביחד. מי שמגיע לשם, אנחנו מנסים לעשות שבתוך כמה ימים הוא יכיר קצת. יש ודאי בארוחות, אנחנו עושים ארוחות, מכינים הכל שמה, מביאים טבחים מצרפת, עושים להם אוכל שזה כמו בבית, כי לפחות אם הם לא בלי הילדים, בלי האישה, אז לפחות שיהיה הטעם של הבית, ובארוחה יש דבר תורה, ואחרי זה, אחרי צהריים, כל שעה יש מרצה אחר שבא, והוא... הוא מוסר שיעור, ככה הם יכולים לראות כל מיני זוויות של הלימודים של רבי נחמן, והם יוצאים מזה גם עם תוכן, לא רק עם... יש כאלו שמגיעים וחוזרים קיבלו פלאש, כאילו זה היה, וואו, זה היה יפה, אבל לא יודעים כל כך מה עכשיו, איך להתחיל עם הדבר. אבל אלו שלומדים גם שמה, ויוצאים מאיזה ספר וממשיכים את האור הזה, אז כבר הם מתחילים
אולי לדבר עם השם, אולי לישון יותר מוקדם ולקום חצות, להגיד תיקון הכללי, ללכת למקווה לא פעם בשבוע, אבל פעמיים שלושה, זה המערכת של העצות של רבי נחמן מתחילה להיות, וזה, האמת, זה הכי חשוב. זה הכי חשוב שהאדם שהוא רוצה לשנות משהו בחיים שלו, הוא צריך לשנות את זה ביומן שלו. וואו, מדהים, אהרון. תודה רבה שבאת. בשמחה. תודה רבה שתבוא.